So baby, this is the house. And you... את קנית פה, אה? נדבר בעברית יותר באיזה. בבי, מפה ככה? העץ הזה? זה היה? זה בסדר שלנו? זה שלנו, זה שלכם. זה לא שלכם, זה שלהם. בסדר, זה ככה עכשיו מתחיל פה? מפה. ועד לשם. אתה רואה את החוט? ככה. החוט ככה. הכל, כל זה. ושם עד ליוסי. כן, עד ליוסי. זה שלנו? את בטוחה? כן, all the way, straight? בסדר, ממשיך פה. בואי. כל החוט הזה. שמה זה שלהם. זה היה השטח הגדול בגלל זה. בואי לפה. טוב, בואי לשם, נעשה את זה שם מהר. בואי. So what now? It's 5 minutes long. Come. טוב, בואי, טוב, נו. טוב, בואי, לכי.